מתרגש, כי בשבילך אני החנון מתת 5, ולהגיד שלום אתה תהיה מוכן, רק אם ניתן לך קצת טיפים למבחן. אל תיתן לו. אז חברים שלי, היום נגמר הסרט, תקשיבו טוב עכשיו למה שהיא אומרת. אולי להיות מקום שני זה דווקא טוב, כי זה היום שבו הרוב התחיל לחשוב. כי נמאס להיות שקופים, ומי אמר שפה שוקים אלופים? אם אני לא מקום ראשון זה סבבה לי טיפשון. כן זה טוב, כן זה טוב,